השר אופיר סופר עכשיו מצטרף אלינו, שלום אדוני, שר עלייה והקליטה נגיד כמובן. שלום, ערב טוב. אנחנו לא בטוחה שראיינתי אותך מאז שנכנסת לתפקיד, אני לא בטוחה. נו, אז את מי את צריכה לשאול, מה לא היה בסדר? מה לא בסדר, את אומרת. טוב, בוא נדבר קודם כל על מה שקורה ברחובות היום. אנחנו רואים את המחאות, חסימות הכבישים, אלימות במקרים מסוימים, חסימת משרדים של גופי חברה אזרחית. חסימת נתב"ג, אגב, ראיתי אנשים, ראיתי, שידרו אצלנו גם אנשים שהולכים ברגל, עוזבים את המכוניות שלהם או את המונית, הולכים ברגל לנתב"ג. שעה הליכה, כי הכבישים שם חסומים בתוך נתב"ג. טוב, קודם כל יש לי תחושה שהציבור בישראל מתחיל להתעייף מההתנהגות הקיצונית הזו, והוא מצפה לראות דברים אחרים. אני בהזדמנות הזו אומר שכן, אנשים מנהיגים, פוליטיים, ככל שיש כאלה בצד השמאלי, שמעוניינים בהידברות, צריכים כרגע לגלות מנהיגות, ולא להיסחף אחר העמדות הקיצוניות ואחר הבריונות הזאת. ויש את מתווה הנשיא ויש מתווים אחרים, הם יכולים בהחלט להוות בסיס שאפשר לדבר, ואפשר בסוף יש איזושהי נקודת התייחסות, וסביבם צריכים לעסוק ולדבר. אין הרבה זמן, אנחנו מדברים על שבועיים וחצי, שלושה, אנחנו בסוף נעשה את זה לבד, אם נצטרך אז נעשה את זה לבד, עדיף לעשות את זה בהידברות, כדאי שיהיו שם גם מנהיגים פוליטיים מעצמם. תגיד לי מי המנהיגים האלה, תמצא לי אותם, אני מחפשת אותם. אני באמת חושב שזה קשה, אבל בהחלט יש כאלו, הם פשוט צריכים לאזור אומץ ולעשות את זה. אני פחות מצפה את זה מלפיד, אני בכל אופן אקרא לו לעשות את זה, כי בסופו של דבר, אם יש איזשהו סיכוי מסוים שהוא יתכנס לאיזשהו שיח, אז בכבוד אתה מוזמן. כן, אבל אני... אבל בהחלט אפשר לבקש. יש תחושה שיש פה מנהיגים פוליטיים, שהתמכרו למחאה, שהם לא יבואו לדין ודברים בשום שלב, בגלל זה הם מבקשים עוד בקשות, תעצרו חקיקה לחודשיים, תעצרו... קשה לי שלא להסכים עם הדברים האלו. ולכן יכול להיות שבסופו של דבר אנחנו נראה את התהליכים קורים, מה שנקרא, במסגרת שיח ציבורי. אנחנו נראה את השינויים בחקיקה, במסגרת... הם פשוט יקרו לבד. כדאי ורצוי שיהיו אחרים, שגם כן יהיו, מה שנקרא, שותפים לתהליך הזה. אבל אם זה לא יקרה, אז זה לא יקרה. וכשיש מחנה פוליטי, ואני אומרת לך שהוא קיים, בוודאות, שפשוט רוצה פה התנגשות, להגיע להתנגשות של הכנסת והממשלה בבגץ, בגץ יפסול את הרפורמה, ואז אנחנו נהיה באיזשהו כאוס במדינת ישראל, שאולי יביא להפלת הממשלה, אולי יביא לעוד יותר... אני חושב שרוב עם ישראל, רוב המוחלט, השפוי, שאולי הוא גם חולק אחד על השני, רוצה לראות הידברות ורוצה לראות שהדברים מתכנסים לכדי שיח משותף ולכדי הבנות. אני אומר, זה לא מחייב, זאת אומרת, בסופו של דבר אני מזכיר שיהיו כאן בחירות דמוקרטיות, יש כאן רוב ברור, הנושא היה בסדר היום, זאת אומרת, אף אחד לא פה שלף איזה שפנפן ככה ואמר רפורמה משפטית, אף אחד לא היה אמור להיות מופתע מהמהלך הזה. לכן אני אומר, טוב שיתקיים השיח הזה, יש דמויות ציבוריות שמובילות את זה. אנחנו ראינו גם שהפוליטיקאים מנסים להרוג את זה, כי זה פתאום מפספס להם, בורח להם. אז קשה לי להצביע על הטכניקה, איך זה יקרה. אבל זה צריך ללכת לשם. יכול להיות שיש פה איזשהו לקונה מאוד, מאוד גדולה בהסברה? תראי, אני לא יודע אם זה הועט לתחקירים. אני חושב... לא, אבל הציבור עכשיו, קצת התהמום, יש ציבור גדול שהוא קצת התהמום. אני לא יודע אם זו עת לתחקירים, אבל אני כן רוצה לומר שבסופו של דבר, המפגינים, וגם לא מפגינים, רבים לא בקיאים בדיוק בפרטים, מה זה אומר הוועדה הזאת, וועדה לבחירת שופטים, ועוד כל מיני דברים כאלה ואחרים. אלא באמת יש כאן אנרגיות. נוצרו פה המון אנרגיות שליליות שמתנגשות אחת בשנייה, ואת זה צריך למזר. את זה צריך, פה צריך להוריד את הלהבות. אין בשיח, ואין בסגנון, ואין בהכל. ואזמין לשיח אמיתי. אני חושב שהנשיא הרים את הכפפה ראשון, מבלי להתייחס אפילו לתוכן של הדברים. פשוט לשבת ולדבר. בלי תנאים מוקדמים, אנחנו ראינו סבלנות כלפי אויבי ישראל בסיטואציות מסוימות, אז אי אפשר לגלות את זה כלפי מה שנקרא שותפים בפרלמנט. כמה אתה מוטרד מתופעת הסרבנות? ראינו שהיום מדובר כבר על הדחת טייס. אני מוטרד לא ספציפית ממה שיקרה מחר בבוקר, אני מוטרד מזה שזה נכנס כנורמה ובממדים גדולים שלא ראינו כמותם. וזה בהחלט מטריד, ואני חושב שאנחנו צריכים לדעת לקעקע את זה כמה שיותר מהר,
ופשוט להעלים את התופעה הזאת כאילו היא לא הייתה. איך? הרמטכ"ל? הרמטכ"ל צריך לפעול, השר צריך לפעול. אני לא נותן עצות למפקדי צה"ל בתקשורת, אם כי ראיתי שמפקד חיל האוויר הדיח על המשנה, ואני לא מכיר את כל הפרטים. אני מניח וסומך עליו שהוא עשה את, שעשה את הדברים, מה שנקרא, לא נכנס לו לעניינים. אני אומר, התופעה הזאת כציבור, כחברה בישראל, אסור לנו לקבל אותה. היו לנו אירועים קשים יותר באוסלו. היו לנו אירועים קשים יותר בהתנתקות. היו לנו, את יודעת מה, לשמאל, כשהשמאל חווה את מלחמת לבנון הראשונה, הייתה מלחמה קשה לכולנו, צריך לומר, למי שזוכר מה היה, אבל בוודאי זה אירוע שהוא הרבה יותר כואב, הרבה יותר מדמם, ולא ראינו אירועים כאלו של סירוב פקודה בצורה הזו. וזו תופעה שצריך פשוט... איך אתה מתייחס... אתה יודע, אני לוקחת, אני מסתכלת ככה על הפוליטיקה מגבוה, ואני רואה ש... יש, נוצר פה ככה, נוצר פה, אפשר לומר, גם בתקשורת, גם בזה, מעין שתי, אפשר להגיד, שני עולמות. כאילו, באמת, מופרדים, השיח מתנהל ברמה אחרת. אני אומרת, גם אם עכשיו מגיע איזשהו מתווה, אין לך פרטנר פוליטי אפילו... לשבת לקיים את הדבר הזה. כלומר, אין לך... מה, בית המשפט העליון יסכימו למתווה... אני חושב שפרטנר פוליטי כנראה אין. בעוד שאמרתי, אין לנו פריבילגיה לוותר על זה, אנחנו יכולים לבקש ויכולים לרצות. והיה אם זה לא קורה, אז אוקיי, אז יש דמויות ציבוריות, שחלקם כבר נכנסו לתוך האירוע הזה והתחילו לעסוק בזה. ואנחנו צריכים לחזק את התהליך הזה. אין שום פטנט אחר. אני לוקחת אותך למשרד שלך. אני נוסע לצרפת ביום ראשון. אתה נוסע לצרפת ביום ראשון? ל-24 שעות. כן. ליריד עולים, ליריד עלייה. ואני אומר לך שהמציאות היא לא פשוטה. זאת אומרת, אני לא יודע... אני לא... אנחנו ראינו ירידה, גם בעלייה מצרפת וגם בעלייה מארצות הברית בשנה האחרונה. כן. השנה הקודמת, השנה החולפת. ואנחנו רואים, לצערי, את המגמה הזאת גם כן ממשיכה ומתקדמת. בהקשרים של פתיחת תיקים. והציפייה שלי זה כן לראות איפה שמים את האצבע כדי לעצור את האירוע הזה. ואני חושב שהיו לנו הישגים לא רעים בהקשר התקציבי. וצריכים לדעת ולמנף את הכלים האלו. בסוף, עם כסף אפשר לעבוד. וכן, בעזרתם, לעודד עלייה, הן מצרפת, הן מארצות הברית, ממדינות שפחות, שגם חווינו ירידה בתקופה האחרונה, וגם פחות, צריך לומר את האמת, מדינת ישראל לא עודדה עלייה מהמקומות האלו בעבר. אתה מרגיש פידבקים מהקהילה היהודית בעולם לגבי כל מה שקורה במדינת ישראל? לגבי המחאות, הרפורמה? לפני כחודש הייתי בצרפת לכמה ימים, לא חשתי את זה. עכשיו אולי יהיה אחרת. יכול להיות שעכשיו יהיה אחרת. אבל אתה בקרק, כרגע אתה לא מקבל... אני יודעת שיש התכתבויות של... בארצות הברית של הקהילה היהודית שהם כן, הם כמו תמיד מעורבים מאוד במה שקורה בישראל, אבל... זה נכון, אני חושב שזה תלוי איפה ואיך וכמה, זאת אומרת... יש אזורים שאתה תשמע מהם בדרך כלל יותר ביצות מכאן, לא נראות, לא תמונות טובות. בוא נדבר עכשיו על ההתיישבות, העולים מגיעים, הצפון, הגליל, זה אזור שיקר ללבך, אבל יש גם את דרום הארץ כמובן, אזורים שאם אנחנו רוצים, אנחנו מדברים על משילות, ואתם דיברתם הרבה על משילות, אז זה חלק מהעניין. אנחנו סיימנו כרגע את דיוני התקציב. דיוני התקציב היו עקרונות, אבל כן, חלק מהדברים זה בסופו של דבר ליישב או לסייע, או מה שנקרא לתמרץ. התיישבות, אין בגליל, אין בנגב, אין ביהודה ושומרון. אני חושב שאנחנו גם מוצאים שיתוף פעולה. נפגשתי שבוע שעבר גם עם ראש עיריית באר שבע, גם עם ראש עיריית ירוחם. דיברנו על כיוונים של תוכניות, ישבתי עם פגישת עבודה עם עיריית ירושלים, כל מטה ירושלים, ועם מטה המשרד שלי בהקשר של בניית תוכנית משותפת לקליטת צעירים בירושלים, קליטת צעירים מצרפת וארצות הברית. אני חושב שדברים כאלו, אם יצליחו, זה יהיה חיזור בירושלים, בטח לגליל, בטח לנגב, מה שנקרא, יש... ליישב את ירושלים זו ציונות גדולה, ליישב את הגליל והנגב, את יהודה ושומרון, גם זו ציונות גדולה.
אנחנו נשתדל... תגיד, השר סופר, הממשלה הזאת תשרוד את, את הטלטלה הזאת שאנחנו רואים עכשיו? אי אפשר להגיד שזה לא אתגר, זה אתגר. אני חושב שזה אתגר. כן. לפעמים אתגרים מחשלים, אני מקווה שהאתגר הזה יהיה... ראיתי שיועז הנדל סימן אותך כאחד האנשים שצריך ללחוץ עליו. יועז הנדל שיסמן את עצמו... מה, תגידי לי, אם צריך לקבל ציונים, יועז הנדל. לא, השאלה אם יכול להיות איזושהי התפוררות בקואליציה, אני באמת שואלת. אני יודעת, יש שיחות בליכוד לפחות, אני אומרת לא במפלגה שלך, אבל כן, אני שומעת קצת רעשים, קצת כאבי בטן, אני שומעת גם את זה. אני לא יכול לומר שהמצב החברתי לא מטריד. המצב החברתי הוא מטריד. הקווים שחצינו בתקופה האחרונה מטרידים. אנחנו לוחמים באופי, אנחנו לוחמים במהות, לא חלילה נגד עם ישראל, אלא יחד עם עם ישראל, נעבור את האתגרים האלו ונתקדם הלאה. הרפורמה הזאת היא חשובה, חשוב לקדם אותה. זה מזכיר לכולם שזה הייתה נוכחת בסדר היום של כל מערכות הבחירות האחרונות, והיו לא מעט כאלה בשנים האחרונות, ולכן חשוב לקדם אותה ולעשות את זה בצורה טובה. גם אם דברים לא הלכו בדיוק כמו שקיווינו, אז צריך לתקן ולהתקדם הלאה. השר אופיר סופר, תודה רבה שהגעת אליי.